אז אחרי שראינו את סוגי האופרטורים השונים ואת אופרטור ההשמה, בואו נסתכל על אופרטורים מתמטיים. אז בואו ניקח שני משתנים, הפעם ניקח דאבלים, ניקח דאבל A, נכניס לתוכו לדוגמה 1.2, ניקח דאבל B, נכניס לתוכו לדוגמה 2.3, וניקח דאבל סאם ונכניס לתוכו את A ועוד B. בואו נציג את סאם, נריץ ונקבל שסאם בעצם זה 3.5, הגיוני. בואו ניקח עוד משתנה, דאבל, סאבטראקט, נכניס לתוכו את A מינוס B. כאן אנחנו רואים שיש לנו אפשרות להשתמש בסדרה של אופרטורים מתמטיים. נגדיר כאן את סאבטראקט, ויש לנו פה מינוס 1.0999. אנחנו רואים שיש פה איזשהו חוסר דיוק מסוים עם משתנים מסוג דאבל. אוקיי, בואו ניקח מולטיפליי, נכניס A כפול B, ונציג כאן את הכפל ביניהם, מולטיפליקיישן, יהיה מולטיפליי, ואנחנו רואים 2.76, בואו ניקח עוד אחד עבור דיוויז'ן, ונבצע חלוקה. נגדיר כאן הדפסה של הדיוויז'ן, נריץ, ויש לנו פה חלוקה, שוב פעם אנחנו רואים שיש פה אפשרות להחזיק המון ספרות של נקודה עשרונית בדאבל. אז אלה בעצם סדרה של אופרטורים מתמטיים, אנחנו יכולים לבצע פעולות חשבון מתמטיות, וחשוב להבין שגם החוקי חשבון תקפים כאן. לדוגמה, אם אנחנו עכשיו נציג, אפילו נציג כאן בצורה ישירה, את 2 ועוד 3 כפול 4, אז מה לדעתכם תהיה התוצאה של הדבר הזה? האם המחשב יבצע 2 ועוד 3 ויגיד, אוקיי, 2 ועוד 3 זה 5, ואז אני אכפיל 5 ב-4 ואני אקבל 20? או שהמחשב יגיד, רגע, לפי חוקי החשבון יש לנו פה קדימות של אופרטורים. קודם כל בואו נעשה את הכפל, 3 כפול 4 ו-12 ועוד 2 זה 4.